השאלה אם העבירה פה היא של לינץ' או של קרטר, של לינץ'. מאוד זריז וארוך בדרך לטבעת. הנה זריקה פנויה של לינץ'. וטכניקה לא מי יודע. בלאט, ניבו, כדרור אחד, פלוטר מוזר, גם הוא נחסם שם בדרך. מנסורקין, במשחקים האחרונים שלו ביורוליג, הוא עברי לגמרי, בכושר טוב מאוד. כהן, מול מאייר. משאיר כדור מצוין ללינץ', עובד יפה. הגיע לתוך הצבע בשביל לא צריך אותו לבוטרייט. 3 שניות, חייב לאלתר, חייב לשחרר זריקה 2 שניות, שנייה אחרונה, לינץ' בזמן. במדויק. אותה עדיפה, אבל היא שווה נקודות. מנקו. הפוך מהחסימה, יופי לסורקין. אין לו את הלאפ, והנה... ג'יי כהן, חוסם, מסתובב. מקבל את הכדור, צעד וחצי, נחסם על ידי לינץ' ועכשיו מתפרץ מצד טוב בעניין, מה שנקרא, אחרי התפתחותו של הנער. יחד עם מאייר שולטים בנבחרת הנוער. והנה לינץ' סוף סוף מצליח לנער מעליו את סורקין. וריבאונד לדאבל דאבל, לג'יימס ווב בנקודה אחת לדאבל דאבל. סורקין כבר עם דאבל דאבל, לינץ' מגרד עכשיו עוד 2 עם הזריקה הנהדרת הזו. והרצליה, עונה שאמרה בחבר מודיעין. עוד לפני כן בנוער ובבוגרים של עמק חפר. לינץ' עכשיו כבר מצביע לזה טוב. קבוצות מחליפות פה סלים. לתומאס, הנה לינץ' יש לו את אור אשכנזי על הגב ונסה את הפיזיות שלו. לינץ' טעמי עשה פה צעדים, בכל מקרה הוא מחטיא עוד החטאה ועוד כדור חוזר בהתקפה, ובסוף לינץ' מניע עם גליל פלע, אוקיי. שוב הולכים ללינץ'. עוד פעם משהו לא... כן, משהו לא, אבל טכני, איכשהו נכנס. הוא אחראי על כל הנקודות. סטוארט לא מצליח לעבור אותו, מנסה פעם נוספת, עבודה טובה של סטוארט בהגנה. תומאס חודר פנימה, יש שם עזרה, ולינץ' נשאר פנוי. 6 נקודות של רג'י לינץ', נקודה הראשונה של לוי. סנדי כהן, על ז'ורנו, יש לו יתרון גובה, יש לו יתרון פיזי, אין לו נקודות אבל. שוב לינץ', כדור בורח לו, הוא מסתובב, ורג'י לינץ' עם 8 נקודות. קרטר עם סטוארט על הגב, וורקמן חותך פנימה, מגיעה העזרה, זה בוטרייט לבורדיון, הולך שמאלה, סוף שעון, נותן את זה ללינץ' בזמן. בורדיון משחק תכלס, לא היססו אילת להביא עזרה מצד חזק, אבל